אני רוצה לדבר על חשיפה לחומרים בעבודה. עובדים רבים נחשפים לחומרים שונים במהלך עבודתם. לא חייבת להיות עבודה במפעלים עם חומרים מסוכנים. יכול להיות לפעמים גם עבודה עם צבעים, עבודה עם חומרי ריסוס, עבודות של ייצור מזון, ייצור רכיבים אלקטרוניים, וכתוצאה מהעבודה הזו מפתחים מחלות שונות. זה יכול להיות מחלות קשות כמו סרטנים למיניהם, וגם מחלות פחות קשות כמו מחלת עור שהתפתחה בשל עבודה עם כפפות לטקס. כאשר אנחנו טוענים למחלה שהתפתחה כתוצאה מתנאי עבודה, עלינו לעזר לרוב בחוות דעת רפואית מרופא תעסוקתי ולהוכיח את הקשר הסיבתי הרפואי בין תנאי העבודה להתפתחות המחלה. נתקלתי במקרים רבים של עובדים הלוקים במחלות קשות בעקבות עבודתם, ורובם אינם יודעים שייתכן וזה כתוצאה מתנאי עבודתם. חלק גדול מהחולים זכאים לפיצוי מהמעסיק וגם מהביטוח הלאומי ואינם מודעים לזכויותיהם. אם חלית במחלה ואתה חושד שהמחלה התפרצה כתוצאה מעבודתך, כדאי ללכת לבדוק זאת עם עורך דין.